האם היא פונה לכיווננו או הרחק מאיתנו? אין על כך הסכמה. זוהי דמותה המסתורית של נערה עם עגיל פנינה, מציורו המפורסם של האומן ההולנדי יאן ורמיר, שלעיתים קרובות מכונה המונליזה ההולנדית. לציור נערה עם עגיל פנינה, ששייך לסגנון הציור ההולנדי טרוני, היוצר אידיאליזציה לעיתים אקספרסיביות של הדמויות, יש מסתורין מושך ועידון, המאפיינים את עבודתו של ורמיר. אבל הציור הזה שונה מהסצנות העלילתיות שאנו רואים מרחוק ברוב יצירותיו של ורמיר. נערה קוראת מכתב, שיעור פסנתר, אומן דיוקנאות מצייר. ציורים אלו מעניקים לנו תחושת אינטימיות בעודם שומרים על ריחוק. וילון משוך מדגיש לעתים קרובות הפרדה זו. אנו יכולים לצפות במשרתת מוזגת בשלווה חלב לקערה, אך החלב לא נועד עבורנו. אנחנו רק צופים בסצנה. הקומפוזיציה המהודקת בציוריו של ורמיר מעוררת הרמוניה מאוזנת. באמצעות רצפת המשבצות המופיעה ברבות מיצירותיו, ורמיר מדגים את שליטתו בפרספקטיבה ומזעור ליצירת עומק. זוהי טכניקה המשתמשת בעיוות הצורות כדי ליצור אשליה של עצם הנמצא במרחק. אלמנטים אחרים, כגון קווי מבט, מראות ומקורות אור, מתארות את התנועה במרחב ואת המיקום. האישה הקוראת מכתב ליד חלון פתוח, ממוקמת במדויק, כך שדמותה תשתקף לצופה בזכוכית החלון. ורמיר אפילו הסתיר את מעמד כאן הציור למען הקומפוזיציה. היעדר האלמנטים האלה ביצירה הנערה עם עגיל פנינה מעורר אותה לחיים. השימוש של ורמיר באור וצל, או הקיארוסקורו, מנצל את הרקע הכאב האטום להדגשת התלת-ממדיות של דמותה באמצעות נקודות האור על פניה. במקום להיות חלק מסצנה עלילתית תיאטרלית, היא הופכת לסובייקט פסיכולוגי. קשר העין ופיה הפעור קלות, כאילו היא עומדת לומר משהו, מושכים אותנו אל מבטה. נושאי הדיוקנאות המסורתיים היו לעתים קרובות האצולה או דמויות דת. אז מדוע ורמיר מצייר נערה אנונימית? במאה ה-17, העיר דלפט, כמו הולנד כולה, פנתה נגד האצולה השולטת והכנסייה הקתולית. לאחר 8 עשורים של מרידות נגד השלטון הספרדי, ההולנדים החלו לתמוך ברעיון של שלטון עצמאי ורפובליקה פוליטית. בערים כמו דלפט לא שלטו מלכים או בישופים, ולכן אומנים רבים כמו ורמיר נותרו ללא הפטרונים המסורתיים. למרבה המזל, החדשנות העסקית בהובלת חברת הודו המזרחית ההולנדית שינתה את הנוף הכלכלי בהולנד. היא יצרה מעמד סוחרים וסוג חדש של פטרוני אומנות. מתוך רצון להיות מיוצגים בציורים שמימנו, סוחרים אלה העדיפו נושאים המתארים תמונות מחיי מעמד הביניים בחללים שדומים לבתיהם, מוקפים בחפציהם המוכרים. המפות המופיעות ברבים מציוריו של ורמיר למשל, נחשבו לאופנתיות במעמד הסוחרים, בתקופה שמכונה תור הזהב ההולנדי. הטורבן האוריינטלי שאותה הנערה עם עגיל פנינה, מדגיש גם את הבינלאומיות של מעמד הסוחרים. אבל הפנינה עצמה, כסמל לאושר, היא למעשה הגזמה. ורמיר לא היה יכול להרשות לעצמו פנינה אמיתית בגודל כזה. סביר להניח שזה היה חרוז זכוכית או מתכת שצופה בלקה כדי להיראות כמו פנינה. תעתוע האושר משתקף בציור עצמו. בהקשר רחב יותר, הפנינה נראית עגולה וכבדה, אבל מבט מקרוב מראה שמדובר בסך הכל בכתם צבע. במבט מדוקדק, אנו נזכרים בכוחו של ורמיר כאומן אשליות. ייתכן שלעולם לא נדע את זהותה האמיתית של הנערה עם עגיל פנינה, אבל אנחנו יכולים להתחבר לדיוקנה בדרך בלתי נשכחת, כשהיא תלויה במעון הקבע שלה במוזיאון מאוריצהאוס בהאג, נוכחותה חודרת ועדינה בו זמנית. בדרכה האניגמטית, היא מייצגת את לידתה של נקודת מבט מודרנית על כלכלה, על פוליטיקה ועל אהבה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.